אבל להבין שמפה יכול להיווצר קשר אחר, אלה דברים שלא לא מדוברים. כן, אולי. אין בעיה, אז בסדר. אז אולי להפך, אולי כדאי שאתי ואני באמצע. כי הקול שלך הוא מאוד חלש. ראיתי גם במה שראיתי, שגם יהיה טוב אם תגבירי את הקול. נשתדל. זה לא יהיה לנו חם יותר? מה אתה אומר, נתחיל להזיר פה? אולי נוריד את זה ל... אולי תורידי את זה לשלושה, לא לחמישה. יש עם זה קצת בעיה. לי כבר לי אחר. אז בסדר, אין בעיה, אפשר גם... אתה רוצה שאני אחבה לגמרי? אולי. טוב. מאיך אתה? כן. בסדר? כן. אני לקורא ירושלים. אני... נהנה מאוד מקור. בגלל שתמיד חם לי. כן? כן. אתה סובל מאוד בקור, אבל ממש סובל. ביום ההוא בירושלים זה היה... איזה יום? לא, כשהיינו שם שבת, ו... היו לנו שם חוויות מעניינות של קור. היה משהו שאתה חשבת לגבי היום שהיית שם? לגבי מה שסיפרתי אתמול עם הרופא הזה שאמר, אז אני התפתח דיון שלם שם. ובעיקר נשים. בסוף אמרתי כך שזה מורגש אצלי הדבר הזה, זה כמו שאני אוהב מאוד אישה, והיא הבסיס של החיים שלי, ואני מאוד מעריך אותה ומאוד מחשיב אותה, ובגלל איזה סיבות אומרים לי, שמע, אתה צריך להעלים אותה. תסגור אותה באיזה חדר, אל תבוא איתה. אז ככה זה נראה לי הסיפור שלו. שבמקום לדבר על, הקדוש ברוך הוא, לדבר על כוח ההרמוניה ממש, שיש בטבע, ולהיכנס לכל מיני מילים שמטשטשות את הדבר החשוב והעיקרי הזה, שיש בכוחנו ליצור מגעים אינטימיים, עם הישות שמנהלת את העולם. נכון. את ה... יותר נכון, יותר נכון לדבר על, ממה הפחד הגדול, מאשר מלנסות לטשטש את זה. ממה הפחד הגדול? אז אם יש באמת לדבר על זה, ולהגיד, אתה יודע, אני חושש שאתה, לא יודע, תחזיר אותי בתשובה מחר. כן. בוא נדבר על זה. זה הגיוני, אבל להחביא את זה מתחת למשהו אחר, אז יצוץ עוד משהו. אז, מתישהו גם המילה הזאת ת... הצטוותו לכל מיני דברים שקשורים ב... אז פשוט זה מאוד נכון מה שאתה אמרת. נכון, השאלה הזאת ממה אתה חושש, מה מטריד אותך, מה מכעיס אותך. שוב, זה שיח שלא רגילים לדבר ברמת הדעות. עכשיו, זה גם לא מה אני עלול לעשות, זה איך אתה עלול לקחת את זה. כי אני. זה שאתה תרגיש שאתה צריך לחזור בתשובה, או צריך להתחז... לא יודעת, משהו... זה אתה, זה לא אני, האדם... אז בגלל זה לשאול, מה מפחיד אותך? ממה אתה כן. חושש? ואז אם הוא יעשה את החשבון הזה, אז הוא יבין שזה שום דבר במה שאתה עושה, הוא אומר, אלא בפרשנות שלו, במה הוא חושב וכו'. לדעתי זה, כן. זה העניין. שבוע שעבר ניגש אליי מישהו בראש פינה, ואומר לי, שמע, אני רוצה להגיד לך שזה מאוד מעניין מה שאתה מדבר, אבל תדע לך שאני לא מאמין בשום פנים ואופן בקיומו של אלוקים. אז אמרתי לו, בסדר. אף אחד לא ביקש ממך. כן. אמרתי לו, אני גם לא מאמין באלוקים. מה? אתה אומר, זה איש של כן? כן. אני גם לא מאמין באלוקים. מי אמר שאתה? אנחנו ביחד. כן, זה ההתנגדויות, זה הקשיות הזו, זה בדיוק מה שדיברנו, ואני אשמור. לא, זה לא בכלל לא מפריע לי. כל אחד. כל אחד עושה את המסע שלו. נכון. גם העולם החרדי עושה את המסע שלו. נכון. זה גם...
השבת היה קידוש גדול אצלנו, כי נולדה אצלי נכדה, מהבת שלי. אז הגיעו כולם, ואני מסתכל עליהם, זה... שבט. שבט גדול. כן? כן, זה 16 נכדים, זה... כולם הגיעו. ואני מסתכל, כל אחד נשמה אחרת ועולם אחר. והם לא מחוברים עם האישיות הפנימית שלי. הם לא יודעים מכל ה... אולי כשהם יגדלו, אז הם... אבל הם כולם לומדים בתלמודי תורה. זה תלמודי תורה שמדברים יידיש. כן, כולם בתלמודי תורה של יידיש, גם בנים, גם בנות. והם נחמדים, והם מקסימים, וכל אחד הוא באמת עולם אחר. ונראה, נראה לאן כל נשמה זורמת. באמת לא מפריע לי, באופן אישי לא מפריע לי שום דבר. אני יכול לשבת עם יהודי כזה, שהוא כל כולו יידיש, והוא... האנשים האלה לא מחזיקים אפילו רדיו בבית. תכף נתחיל, כן, כלום, נכון. שום דבר. הם חיים בשיא הפשטות, והם רוצים כאילו להיות כמו בשטייטל לפני 200 שנה. הם לא רוצים שיכנסו להם, זה כמו... שמורת טבע כזאת, אל תיכנס לי פה. יש שם מלחמה מאוד מאוד גדולה על, על הסמארטפונים. לא מכניסים סמארטפונים, רק כל מיני מכשירים קשרים כאלה, שזה רק לשיחות, בלי שום ביצועים אחרים. ומאוד מאוד מקפידים... הם קוראים לזה... טהרה סקוידש. תגיד לנו מתי. מה מתי? אנחנו התחלנו. כבר מזמן אנחנו... לא נכון. אז קמתי, הלכתי, חזרתי. אז מה יש, מה קרה? רגע, אולי... יש פשוט שתיים, יש אחד, ביוטיוב. לא חשוב, לא חשוב. אוקיי. אתם שלנו אולי להפעיל? ללחוץ שם על ה... שיהיה לנו עוד איזה, למרות שזה לא קשור. אז התחלנו. כן, מה יש, מה קרה? כן. מה שיותר טבעי, יותר נחמד. לגמרי. מדברים, וזה מה... לגמרי. אתה רוצה לשיר? חשבתי גם לשיר. מה אתה רוצה לשיר? אנחנו עוד מדברים בעצם על הנושא של מה מפריד בינינו ומה מחבר בינינו. כן. זאת אומרת, אם אתה אומר, יש לי קשר מצוין עם הנכדים שלי, אני אוהב אותם, הם אוהבים אותי, אבל זה עדיין לא אומר שהם מתעניינים באמת בי או במה שמעניין אותי. אנחנו גם מכירים את זה, יכולים להיות אנשים מאוד קרובים אליך נפשית. כן. אבל הם לא יבואו ויגיד, אתה יודע, כל כך מעניין אותי, מה מעסיק אותך? עם מה אתה מתלבט? מה עברת בקשר לזה? מה שנקרא, המעלית מבחינת רגשות, למעט אנשים מגיע לקומת ההתעניינות. אין להם את הסקרנות הזאת, יש אנשים שיש להם, אבל זה מעט מאוד. כן. ואז מקסימום הם מתעניינים במה הדעה שלך. כן. אבל להתעניין בך, זה עולם אחר מאשר הדעה שלך. נכון. ולכן אני גם חושב שכשאתה כותב על חייך, זה רובד אחר. זה באמת רובד אחר, הוא לא כל כך בעניין הדעות, אלא מה עובר עליי היום, מה עבר עליי קודם. הנגיעה הפנימית הזאת בעיניי מאוד מאוד חסרה, אבל זה רציתי באמת לשיר. תשאיר את זה רק בשנייה משהו על זה, אני חושבת שזה הרבה הרגלים מבית. כן. זאת אומרת, זה משהו שאו שהתרגלנו אליו, שההורים שלנו התעניינו בנו, ואנחנו, ההורים שלנו התעניינו בנו, ברבדים האלה, של או שבאמת מתגלגלים כזה, אז זה עובר הלאה. אני חושבת שזה המון חינוך. חשבנו על זה, שבאמת מי שצופה בנו עכשיו, אם הוא הרגיש שזה רלוונטי לו, מיידית, הוא אומר, או, זה רעיון, עכשיו אני הולך לארוחת הערב, והילד שלי פה, ואני באמת שנים, אף פעם לא באמת התעניינתי. נניח שהוא אוהב משחקי וידאו, מה שמעניין אותו? כן. מה זה? מה הוא היה רוצה? הזה? הילד פתאום חווה אבא, שלא מתעניין האם הילד איזה ציון היה לו, וזה, אלא הוא באמת מתעניין בו, מה מעסיק אותו? אז זה כבר יהיה יישומי, כן. שאנחנו מדברים עכשיו. נכון. עכשיו אתה יכול להעיר את זה, פשוט בעומקים של שלשלת של דורות, של האנשים הכי... חכמים ומזוכחים שעבדו על עצמם כל הזמן, התעסקו בעצם כל הזמן בעולם הפנימי.
כן. כל מיני זוויות. אז השיר הזה שחשבתי שיהיה טוב לפתוח אותו פה, השיר שכתב את המילים יונתן גפן, כמנגינה כתב אלון אולארצ'יק, גידי גוף שר את זה נפלא, אבל הוא באמת, אני חושב, מדבר על הזגוגיות, על הזכוכיות שבינינו. לא יודע אם אתה מכיר את זה. אהבתי פעם נערה במשקפיים, שראתה אותי קצת מטושטש, ילדה כל כך יפה, אבל שנתיים היא לא ראתה אותי ממש. בגלל החלונות של הערב לא יצא לנו להיפגש, היא הסתכלה עליי כמו מכלב, מבטה אפשר היה רק לנטש. עם משקפיים, מה שלא עשינו, צמודים בירידות בעליות, אבל כמה שקרובים היינו, תמיד היו בינינו זכוכיות. אהבתי פעם נערה במשקפיים, שראתה אותי קצת מטושטש, ילדה כל כך יפה, אבל שנתיים היא לא ראתה אותי ממש. היא לא ראתה אותי כמעט שנתיים, יום אחד היא קמה ועברה, אמרה הייתי בלי המשקפיים, והוא היה כל כך דומה לך. עם משקפיים, מה שלא עשינו, צמודים בירידות בעליות, אבל כמה שקרובים היינו, תמיד היו בינינו זכוכיות. ראתה אותי קצת מטושטש, ילדה כל כך יפה, אבל שנתיים היא לא ראתה אותי ממש. עצוב השיר הזה. נזכרתי זה שבפעם הקודמת סיפרת על ה... המורה הזה שראה אותך. כן. שפתאום הרגשת שיש מי שרואה אותי. כן. אני מאוד למדתי, וגם מכל מה שעברתי, זה באמת לראות. לראות את האנשים. אני מסתכל תמיד באנשים, בפנימיות שלהם, בחיצוניות שלהם. זה מעניין. נכון. אנשים זה דבר מאוד מעניין. אני גם אומרת ומרגישה את זה. אני פוגשת המון אנשים. אני מסתכל על הנכדים שלי והנכדות. זה ממש כל אחד עולם אחר. זה מאוד מעניין. זה מדהים, נכון? כן, וזה... אתה רואה בגיל צעיר צעיר, אתה כן. רואה? לך יש עכשיו שני נכד ונכדה. אתה רואה בגיל חודש כבר. אדם אחר. עולמות אחרים. מבט אחר. התייחסות אחרת. זה נשמות אחרות, כן. בדיוק. עכשיו, פה אפשר להבין קצת משהו הנשמה. אפשר כי ממש. כי אדם מרגיש את זה. זה לא הגוף הזה שבן חודש. אתה ראית את גיא, מיום שהיא נולדה, נכדה. ממש. היא מתבוננת. אתה רואה, מבט חוקר. היא טינפיצית. יש תינוק שהוא כזה. נכון? כן. כן. יש לי נכד אחד ש... מאוד שמתי לב אליו. אמרתי לבת שלי, האמא שלו, שתסתכלי עליו, על הבחור הזה. יש לו רצונות מאוד חזקים. אתה שם לב להבדלים כבר בגיל קטן. כל אחד חושב אחרת, מתנהג אחרת, כל מיני... וזה מעניין מאוד לראות את כל הדבר הזה. זה שאתה אומר רצונות. הרבה ישתמשו ויגידו הוא עקשן.
אני עובדת עם ילדה עכשיו, כן. אוטיסטית, שככה, היא מאוד עקשנית, היא לא תקשיב לשום דבר שאת אומרת, והיא תעשה רק מה שהיא רוצה. ואמרתי להם, איזה יופי. תנו לה לעשות מה שהיא רוצה, תנו לה להתעקש, תנו, נראה איך אתם מתעקשים להבין את ההתעקשות שלה. ואני מתחקה אחריה, ממש איזה. אז הם אומרים, זה נראה כאילו את, מה את עושה שם? את מבזבזת זמן. וואו, וזה כל כך. למה את לא מלמדת אותה משהו? כן, חבל, זה בזבוז, זה ממש בזבוז של שעות שאין למידה משמעותית. ובואו נראה מה עושה עם העקשנות הזאת שלה. אז לאט לאט ננסה, ואתה רואה שהילדה הזו, היא מתעקשת על, על, על המהות שלה. שיבינו מי היא, שיבינו את דרכה, שאם היא רוצה ליצור, אז היא תיצור מהחומרים שהיא תביא, ואף אחד לא יחליט איך היא יוצרת. אם היא תחליט לסיים במפגש, היא תסיים אותו בדרך מאוד מסוימת. ונלווים לזה, מספרת לך, כל כך הרבה עדינויות, היא עושה דברים בשקט. ופתאום אתה רואה שכאילו יוצא ממנה איזה משהו, כשמושכים אותה וזה, פתאום היא, לא צריך, היא תתמסר, זה ייקח עוד זמן, יכול. אז אלה דברים שהרבה פעמים כשאנחנו בתוך מערכות, בדברים שצריך לתת הספקים, או להביא ילד, להכניס אותו לתלם, אז התנגדויות או רצונות כאלה, זה הופך להיות באמת התנגדויות. ילד שיש לו רצון, אז הוא מתנגד למה שאני רוצה בדרך כלל, כי הוא יבוא עם רצון אחר. אז אם מתעקשים להישאר עם המילה רצון, ולראות בה את ה... אתה עושה מזה הרבה דברים בשפה העברית. אני לכן באמת, בהמשך למה שאת אומרת, אני סקרן אותו נכד שלך, שאת כבר מגיל צעיר, רואה שהוא קיבל את המידה הזאת של כוחות נפש כאלה, ו... מה מכל החוכמה שאתה לומד יום ולילה מגיל שבע, ההסתכלות הזאת על היחיד, על איך הוא מול הקולקטיב, מתי הדרישות של הקולקטיב, נניח במגזר חרדי, כשתיארת את אלה שכאילו, אל תיכנס לדלת עמותיי, אני לא אכניס שום דבר, ותעזוב אותי כמו שהייתי לפני 200 שנה, מתאר לי ששם הגישה בכלל האינדיבידואלית, היא עוד יותר שונה, כי צרכי הקולקטיב מאוד מאוד חזקים, איך להגן על עצמנו, כי אנחנו באיזה עיירה באוקראינה, ועוד שנייה יבוא איזה פריץ וקוזקים, ואנחנו חייבים נורא להיות אחד בתוך השני, כי יש לנו צבא. מה תדריך את הבת שלך, שיש לה כמה ילדים שונים, והיא תגיד, אתה יודע, אבא, אני... לא יודעת, אני חושש קצת הילד הזה, הוא נכנס לקירות. וילדים אחרים שלי הרבה יותר מרצים, וצנועים, וביישנים, ורקים, ואני אומרת להם, הם עושים... מה אתה אומר, אבא? אני חושב ש... רצונות חזקים, אם מסובבים אותם לכיוונים נכונים, אז הם יכולים להתביית על דברים נכונים. חזק. אז מה זה אומר מסובבים? להתעקש עליהם. נכון. לפי דעתי, מסובבים זה פשוט במהלך הגדילה שלו, אז להראות לו סוגים חדשים של תענוג. ואז, או, פה יש תענוג, אז הוא מתביית על זה. זאת אומרת, לחשוף אותו כביכול לדברים שהם קצת זזים ממה שהוא מתעקש עליהם. כן? כן? לזה אתה מתכוון? כן. זאת אומרת, ההתפתחות של האדם, אומרים חכמים, לפי עין רואה ולב חומד. אז בהתחלה ילדים רואים חטיפים, ועוגות, אולי דשא, ו... נדנדה, ולאט לאט הם רואים עוד ועוד דברים. אז ילדים לא יכולים לראות, לא הכל הם מסוגלים לראות ברמה של הקליטה של הדבר, איזה פוטנציאל של תענוג הוא יכול לתת. למשל, אם אני אביא לפה ילדים, ואני אשיב אותם איתנו, העין שלהם לא יכולה לחוות תענוג מהמפגש שלנו. יכול להיות שמאשיר כן, וגם לא מהתוכן, אלא רק מהצורה. כן.
הצורה, זה מעניין. זאת אומרת, העין זה הכוונה, ההבחנה, שהאישיות מבחינה שיש אפשרויות שונות ממול, והן פוטנציאליות בשבילי, אז אני רוצה לבדוק את זה. אז העין רואה מוביל לזה שהלב חומד. אז אני אומר, אם אני אביא לפה ילדים, הם לא יוכלו לראות, לא כל אחד יוכל לראות שיש פה פוטנציאל של תענוג, בזה שאנשים יושבים ומשוחחים ורואים אחד את השני, וזה נותן תענוג של חיבורי הנשמות, לא כל אחד יכול לראות את זה. אז מה עושים? יושבים פה ילדים? זה צריך לדעת איך לפתח, להראות לאט לאט. צריך ללמוד. אני שמתי לב. חנוך לנער על פי דרכו, אתה צריך ללמוד את הנער. נכון. ולראות מה... אז קודם כל לא להכריח אותו. מה בדיוק מעניין. זה ברור. להכריח. אבל יש משהו שכן עובד מניסיוני, זה שוב דיבור על עצמי. אתה יודע, אני רואה ערך עכשיו לשיח הזה בינינו. אם יתאים לך לשבת איתנו, ואני אגיד לך למה תשים לב. תשים לב לכוון אותו כמו מין גשש בלש כזה. אנחנו עכשיו, מה שנעשה פה עכשיו זה נדבר. אתה תראה הרבה, אבל אולי ידבר על זה, יש שירים. אם יתאים לך להיות פה איתנו עכשיו, בוא תהיה גשש בלש בפעולת. ואם לא יתאים לך, אתה לא חייב. זה אחד הדברים. כן, זה ברור. ואפילו יותר מזה, אני אודה לך אם תחליט, תקבל החלטה שאתה לא נשאר פה עכשיו. כן. הדברים האלה מאוד פותחים את הלב. אנחנו מדברים שוב על הנושא של עלייה לקומת הסקרנות. כי אותו ילד תביא אותו לגן חיות. והוא יראה פה נחשים ופה זברה. הוא באופן טבעי. יתעניין, זה יענג אותו, ההתענגות הזאת על משהו סקרני. עכשיו, אם הוא רואה את אבא ואמא, אני מדבר עכשיו למי שעכשיו אבא ואמא, מקשיבים, אומרים, כן, אני מכיר את זה מהילדים שלי. והם אומרים לעצמם, אנחנו עכשיו מתעניינים אחד בשני, בשיחה, אם נתעניין רק איך עשית את השניצל, אז זה הילד יתעניין. אבל אם אנחנו לוקחים איזה נושא ומדברים ודברים קצת על עצמנו, והילדים רואים שאת אבא ואמא זה מענג, הם רואים את זה בגיל 3, כבר בגיל 2. הם רואים הטון שבא אבא מדבר לאימא. אפילו כשהוא עושה, הוא שותה כוס יין, הוא מדבר על זה. הוא שם לו צלחת דווקא עם ירקות, כי הוא מבין שהילד ילך מהחטיפים לירקות, הם יראו את אבא מתענג על זה. אז כשאני רואה את אבא מתענג על משהו, זה יכול להיות לשבת עם ספר וללמוד. וזה יכול להיות לדבר לאימא, וזה יכול להיות איך... אז ההשראה היא הכי חזקה. ההשראה של עונג היא מדבקת. אם הוא כל כך מתענג על כדורגל, אז גם אני רוצה. במובן הזה זה יישומי, אני חושב, שהורים שמדברים ביניהם על מה הם היו רוצים, וכולל לפתח את המידה שלהם. השראה אמיתית שהם צריכים להיות... איפה אני באמת לומד להתענג? לומד להתענג על משהו. זה מפתח החיים. להגביה כל פעם את התענוג. כי לא כל אחד מסוגל לקבל תענוג מהכרת נשמות ו... מתקשורת בנשמות. לא כל אחד בנוי לזה, יש אנשים שבנויים לדברים אחרים. כל אחד בנוי אחרת. אתה חושב שעם כל הבנייה האחרת... יש אנשים שמתעניינים יותר ב... כאילו בצד המתמטי של החיים, בצד היותר פיזיקלי, מכניזם. שמה זה אומר? איך הם יראו האנשים האלה? נגיד אם הם... הם אוהבים מדע, חוקים ומשפטים. אבל אם אתה תכניס אותם למדע הנשמות, והם יראו שם הסדר, יכול להיות שזה יתפוס אותם. נכון, נכון. אז זה אומר באמת להכיר את האדם ככה. כן. להכיר באמת את מה מענג אותו. אם מענג אותו סדר, אם הוא אדם מנטלי שמענג אותו מפות, הוא אוהב למפות דברים. כן. הוא נהנה מה... יש אדם שלא מעניין אותו מפות, הוא רוצה לדעת כבר בטריטוריה, לא במפה על הטריטוריה. הוא נהנה ל... אז כשאתה מכיר כהורה או כסבא, כל אחד מהנכדים אתה יודע לפענח מה מענג אותו, מה דוחה אותו, מה מושך אותו, אז נוצרת לך שפה משותפת איתו. ואם אתה יכול לצמצם את עצמך לשפה הזאת, הגעת אליו. כן. לכן יש חשיבות לכל מיני
ידע, חוכמה שנוגעת בהבחנות בין בני אדם, ואתה מבין שכל אדם יש לו את המפתח שלו, ולך יש מין מפתח גלבים כזה, שאתה תתאים את זה למנעול הספציפי. אתה יכול להתאמן באומנות הזאת, איך אני מתאים עכשיו? אז יש אנשים שאצלם זה אינטואיטיבי, יש לי הרגשה שאם אתה נפגש עם כל כך הרבה אנשים, שזאת השליחות שלך, מכל הקשת, זה סימן שבאופן טבעי קיבלת כן. איזה סוג של מפתח גנבים כזה, שהוא לא רק מתאים למנעול אחד. כן, אני... אנשים באים לדבר איתי, אז אני באמת רואה מה בדיוק הוא רוצה, מה הצרכים, השאיפות, ובאמת זה אומנות גדולה מאוד, לתת לכל אחד את מה שהוא צריך, לא מה שאני צריך, מה שהוא צריך. כן, כן. הפוקוס כן. הוא עליו. ממש. כן, בזוגיות אני חושבת זה מאוד חשוב. חשבנו לדבר על זוגיות. אתה דיברת איתי על זה שיש אפיונים לאנשים מסוימים. איך זה נקרא דבר? יש הרבה תורות שעוסקות ב... במה דיברת? בראיית השוני ולהבין איך המיין של האדם, איך התודעה שלו עובדת, למה הוא נמשך, מה דוקר אותו, כן. מה השפה, מה הקצב שהוא מדבר, מה החלק שלו בתוך החברה. למשל, אני זיהיתי את עצמי כאדם שיש לו מצד אחד עולם של רגש, ומצד שני עולם של שכל. זאת אומרת, אני אתלהב מרעיון. כן. יש אנשים שרעיונות לא מלהיב אותם קשר בין אישי, אבל הם לא מתלהבים מרעיון. ונניח, החלק שלי בתוך, כשאני אהיה בתוך קבוצה, נניח בתוך להקה, אז באופן טבעי אני אתפוס את החלק של מביא את הרעיון, מתלהב מהרעיון ובעצם זהו. אני צריך אנשים שישלימו אותי, שהם ייקחו אחר כך את זה ויורידו את זה לקרקע. כן. אחרי זה יישאר הקרקע. כן. הם צריכים אותי, כי בלעדיי לא יהיה להם את ההגבהה הזאת. כן. אבל אני עבוד בי. אז זאת אומרת, גם בבניית צוותים או בחלוקת עומס, מאוד חשוב להכיר את השוני, אבל לראות איך השוני משתלב באותה הרמוניה שהתחלנו לדבר עליה. כן. טוב, השיר ששרת זה בעניין של חציצות. כן. זאת אומרת שיש... המשקפיים כמשל. לחציצות. נכון. וגם שמשקפיים מעוותות רבה, אם הן לא מתאימות לך, משקפיים מעוותות את הראייה. כן. זאת אומרת, אתה חשבת שהיא קרובה, אבל עם עדשות מסוימות, היא נהיית פתאום רחוקה. העיוות הזה. כמו מתחת למים, שאתה חשבת, הנה אני נוגע, לא. או להפך. כן. אז... אבל מה שדיברנו עכשיו הוא מאוד חשוב, אני חושבת, כי למשל, אני זוכרת שיהיו תקופות שאמרתי לך. אני חושב שכדאי שתדברי בקול קצת יותר רם, כי זה... אני אנסה. נעלם. בסדר. דיברנו על הקטע של ה... למשל, אני באה עם היצירתיות שלי, ואני לא מבינה למה אנשים... זה יכול אפילו לפעמים לעצבן אותם. ואם אני לא ערה לדבר הזה שאנחנו דיברנו עליו, אז... זאת אומרת, מניח הפוך, אם אני כן ערה, אז יכול להיות שאני אבוא, ואני אגיד, אוקיי, אל תצפי עכשיו ש... כולם התלהבו מאיזה רעיון שיש לך, כי אצלם זה עובד נורא, כשאת יוצאת ליצירתיות ואת מוציאה אותם, למשל מתבנית, שזה ספר נגיד, ואת אומרת בואו נעזוב את הספרים, ונתחיל להכניס עיתונים, דברים, את לא מבינה למה אנשים אני, כועסים, כועסים, לא, אז אני, אם אני אבין שזה לא הראש שלי, וכל אחד מאיתנו, אז זה כבר יש סיכוי ליותר שלום, אני חושבת. אז יש ערך ל... בין בני זוג. לא רק בין בני זוג, בין בני זוג זה מאוד חשוב, אבל לא רק. לקחנו בני זוג, כי אני אמרתי לי, אבל אני שומעת הרבה נשים שאומרות, בעבודה וזה הכל, רק בבית אני נהיית מפלצת. עם בעלי ועם הילדים שלי. עם כולם אני מסתדר. עם כולם אני... תראי איזה תעודות יש לי, ואיזה מכתבי תודה והוקרות תודה. בבית, כתבתי על זה, אני אקרא את זה, בבית זה פשוט יוצאים ממני שדים, אני לא... להבין למה. זה כאילו, אני חושבת, התיקון הכי גדול הוא בזוגיות. עבודה על המידות. הזוגיות זה באמת לראות את השני, ולהקדיש את עצמך במובן מסוים לשני, שלא תהיינה זכוכיות באמצע. רק זה כל כך קשה כשבאים אנשים ממשפחות שונות, עם הרגלים שונים,
הרגל של בזבוז. איך אתם מסתדרים ביניכם? איך אנחנו מסתדרים? אנחנו מסתדרים טוב. חלק מזה, זה אני חושב גם עניין של גיל. שאחרי שכבר היית בתוך מנסרה כזו של איתוש יעלומים ועוד פעם, וסבלת מספיק, וירדו ממך דברים, אז לומדים להכיר ולאהוב את השוני. אני בדרך לפה, אז עלתה לי מחשבה שאני יודע שאת הצעת לו קשר, ועד שהוא התרצה זה לקח שנתיים. נכון. לא רק שהצעת... ואחרי שנתיים הוא בא עם המזרון שלו. נכון. עם מזוודה. הוא התנחל. מזרון מצאתי, אבל התנחלתי, כן. אני מתנחל. כן, ובדרך לפה חשבתי ש... אני חושב שיש התאמה מאוד גדולה ביניכם. תודה. וזה קשור למה שאתה אמרת, שהחלק הנקבי, שבך ובנו, הוא חזק. וזאת אומרת, החיפוש של החיבורים והרקות, וגם החלק הזכרי שבאישה, הרצון שבא להשפיע, הרצון שבא הרבה פעמים להכתיב ולא לוותר, כן. או היכולת היצירתית שלה. כן. כאילו הזרעים הרוחניים שהיא אוהבת לייצר. למשל, אחד הדברים שאותי, ברגע שאני זיהיתי שפזיצ'ה הייתה מורה לילדים כיתה א' ב', וברגע כן. שהיא התחילה לכתוב, אמרתי לה, תכתבי את זה, תכתבי את זה, תכתבי את זה, אמרתי, רגע, רואה, יש פה הרבה הרבה דברים שכל כך חשוב להוציא לאור, והיא אפילו לא יודעת שזה ישנו בה. ורק כשהיא התחילה לכתוב, אז עכשיו אין יום שהיא לא חוזרת מהעבודה, ואני אומר, את זה תכתבי, את זה תכתבי. שלא תמיד הכל אפשר להוציא אותו. כן. אבל במובן הזה, זה חילוף תפקידים, זה כאילו יהיה זרע, ועכשיו אני אומר, אני משמש לו הרחם. כן. בגלל שאני אוהב את זה, אז הנה, עכשיו אני יכול לאפשר לזה לגדול, זה חילופי תפקידים. זה משהו שאני מאוד מעריכה אותו, כי אני יודעת שבלי יובל לא הייתה לי את היכולת הזו להוציא כלום ממה ש... כאילו, ההד הזה נותן לי את האפשרות להוציא את מה שבתוכי, אחרת זה לא היה יוצא. זה היה נשאר. זה אני חושבת שבזוגיות היכולת לרומם אחד את השני, ולהרים באמת ולהראות, מאוד חשוב. והקשר שלנו התחיל מזיהוי נשמתי. הסיבה שאני שנתיים חיכיתי, זה כי אני ידעתי בעומק נשמתי שהקשר הזה אמור לצאת להתקיים. הרגשתי את זה, ממש חיכיתי. אפילו סוג של התנזרות, כי הרגשתי שזה צריך לצאת, לא... אני רוצה שתשמע את מה שבזית כתבה, כי הנושא הזה של... הבן זוג שלי עולה לי על העצבים. זה פשוט קורה, וקורה פה משהו קצת אחר, אני חושבת במה ש... אני אנסה לדבר בכל. לפעמים אני ממש לא סובלת אותו, היא אומרת. הרבה פעמים אני חושבת שצריך לפרק את החבילה. וכשהלכת לטיפול לפני שהגעת אליי, מה למד שם? הפסיכולוגית אמרה לי, כל דבר רע שאת מוצאת בו, תדעי שיש אותו בך. תחפשי בעצמך. הבנתי את הרעיון שכשאני חושבת שהוא עצבני, אז אני יכולה לראות שגם בי יש עצבנות. זה מאוד נכון. אז את מרגישה יותר אמפתיה כלפיו? קל לך יותר להבין אותו וזה מקרב ביניכם? אני עדיין מתוסכלת, ואני יודעת שהילדים מגיבים למתח בבית. בגללם הגעתי אלייך. רוב האימהות מגיעות בגלל הילדים. לא כי הן רוצות לתקן את הזוגיות. באמת. הטריגר הוא הילדים, שהילדים לא יראו דברים קשים. אז תני לי לשאול אותך משהו. עוד נקודת מבט. לא בשבילו ולא בשביל להשיג עכשיו משהו, רק בשבילך. איזו תכונה את אוהבת בך? מה, זה עוד מאותו דבר של תחפשי בתוכך? היא שואלת. לא, אל תתאמצי לחפש, הכי פשוט, מה מעלה בחיוך שאת יודעת שזו תכונה שניחנת בה? טוב, יש לי סבלנות, היא שולפת. נהדר, בואי נהיה רגע ביש הזה, תרגישי את הטוב הזה. כן, קיבלת את מידת הסבלנות. את מרגישה שזה פותח? מאוד.
אני נושמת. אבל איך זה עוזר לי עכשיו? תאמיני לי שאני איתו בשיא הסבלנות, מכילה, מקשיבה, נותנת לו ספייס. אבל הוא הפוך, מאוד חסר סבלנות. אז תרגישי רגע אותו. עצמי עיניים, תיכנסי לתוכו, תנסי להיות הוא, לגמרי הוא. אוקיי. אחרי חצי דקה של שקט, אני שואלת אותה, יש סבלנות? היא שותקת רגע? לא, אין לו סבלנות אליי. לא אלייך. לא אליי? כלפי העובדים שלו יש לו המון סבלנות, יושב שעות, מסביר, הזוי. ומול מי עוד? גם לילדים, כשהוא רוצה, יש לו סבלנות. היא מחייכת, אבל מה הקשר? מה זה נותן? אני אנסה להסביר מה זה נותן. את בטח יכולה לראות שקל לנו למצוא את הרע, להתמקד במה שחסר, להרגיש את מה שכואב. אבל הקשר של החיתו נבנה מכל הטוב שמחבר ביניכם. אז אפילו אם תתמקדי בניצוץ שיש בו מן הטוב שאת מוצאת בתוכך, הניצוץ הזה יכול לגדול. אם למשל יש בך עדינות, ואת מאוכזבת שהוא לא מספיק עדין, דווקא תחפשי בו ניצוץ של עדינות כלפי משהו, מישהו. לא חשוב מה, העיקר שיש בו את זה. אין דבר כזה שאין ניצוץ, אפילו בחושך הכי גדול. תראי את זה בו שוב ושוב, תני לזה תוקף. תרגישי את העדינות המיוחדת הזאת שיש בך ושיש בו. ותראי, יש מצב שהיא תתחיל להתממש במציאות ככל שאת נותנת לחיים. מה שמשקים בתשומת לב גדל. האמת זה מוזר, בחיים לא חשבתי על הסבלנות שלו. תמיד חשבתי רק על חוסר הסבלנות כלפיי. לא יכולתי לקרוא לזה סבלנות עם העובדים, אמרתי מכור לעבודה. איזה יופי שאת רואה את זה עכשיו, את יכולה להגיד תודה לעצמך. היא צוחקת, כן, אני רואה, אני מבינה עכשיו את הקשר. מה שאת אומרת זה שלא להתעסק באין, אלא ביש. לא כמו שחשבתי שאני רק חייבת לראות שגם בי יש את הבעיה שלו. אני מבינה, להתחיל מלראות את הטוב שיש בי, ואז לא לוותר למצוא את הטוב הזה בו, נכון? בחיים לא חשבתי על זה ככה, על נקודת מבט כזאת, זה מאוד מעניין אותי. אני שמחה לשמוע. אז רגע לפני שאת הולכת, אני רוצה שתתני עוד דוגמה למשהו טוב, לאיזה יופי שאת רואה בתוכך, ואחר כך שאת יכולה למצוא את היופי הזה גם בו. אולי משהו שבזכותו התאהבת בו כשהכרתם? זה לא בעיה, יש בו נדיבות. כלומר, בשנינו, בצורות קצת אחרות. הקול שלך נשמע אחרת, אני אומרת. זה משהו להתאמן בו, לחשוב עליו בלילה לפני שאת נרדמת בדרך לעבודה. זה לא אומר לבטל או לשכוח את מה שלמד, רק לפתוח עוד זווית, לראות מה עולה. העיניים של המהירות. היא הולכת ואני שומעת בת קול אומרת, איש ואישה יזכו. אמן. כי אנחנו... אני אוהב את זה, בשבילי זה חדש כזה. יש המון אהב את הנושא של הפוסל, במומו הפוסל. כן. בוא נסתכל על עצמך ולפני קשות אחרים. הפן הזה של להגיד, אוקיי, יש בי משהו שאני מרגיש שנורא חסר בו. אבל יכול להיות שבעלי, אני חושבת, הוא גאס וזה, אבל אני רואה שכשהוא עובד במוסך את הברגים, הוא מבריק מאוד מעדינות. ביחסי אנוש לו, אבל יש בו את הניצוץ הזה הוא קיבל. עכשיו מהברגים, זה יכול ללכת לעוד המון דברים. עכשיו איך לתקשר את זה, אבל לראות את היש, להכיר, להודות על היש, ומשם לתקשר באופן שבו, אני חושב שזה נותן הרבה תקווה. להרגיש את היש, זאת אומרת, כמו שאמרת בברגים, אז פתאום אני אסתכל עליו עם הברגים, אני אסתכל על הידיים שלו, אני ארגיש את העדינות, ההוויה שלי תשתנה. וזה, אני תמיד חותרת להוויה שתשתנה, לא למעשים שישתנו. פתאום רואים את אותו אדם, וההוויה שלו אחרת. כי כמו האישה הזו שסיפרה לי אתמול, זה מאוד דומה, שהיא אמרה לי, אני מתאמנת, מאמנים אותי, ואמרו לי, תפסיקי לגילית שאת כל הזמן נותנת. הגיע הזמן שתתחילי להגיד לא. אז היא אומרת, אני עכשיו עובדת על זה. אני אומרת לא. אני הייתי אומרת על כל דבר, כן, בטח. עכשיו אני אומרת לא. אמרתי לה שכל עוד אנחנו לא מגביעים את זה למקום של ערכים. זאת אומרת, זיהית בשעת מרצה, נכון? והריצוי מביא איתו שנאה או כעס. אם את לא תתמקד, תהי שם במקום שאומר, אני רוצה שלום עם כולם ועם עצמי. לא אני אפסיק עכשיו ואני אהיה זו שאומרת לא, אני אתאמן בלהגיד לא. זה מין אימון כזה שאפרופו הוויה, לא יוצר הוויה חדשה. יוצר להפך, אדם נורא קשה, עוד יותר שהוא עומד על הלא, היא הייתה כן, אז היא עכשיו כל הזמן תתאמן על לעשות את, להגיד, להוציא את המילה לא מהפה. כלומר,
כלום לא ישתנה. אבל ברגע שתגידי, אני לא רוצה לרצות יותר, אני רוצה לעבוד מתוך רצון. זאת אומרת, לטפח את המידות, ושם כן יקרו דברים הרבה יותר גבוהים ועמוקים בעיניי. זה... אז מה המסקנה כאן? המסקנה היא שצריך להתמקד בחיובי. להתמקד. בחיובי. כן, להתמקד. לא לראות את השלילי, אבל להתמקד בחיובי. כן. מה אתה חושב? הנושא הזה של עבודה על המידות. כן. האם דווקא מתוך חוכמת הקבלה, יש הסתכלות אחרת, שונה, מאשר בתנועת המוסר, איך תנועת המוסר היא יותר התמקדות של סור מרע. זה יותר יראה. שלילי. זאת אומרת, תראה, יש פה כלב רע, הוא יכול להזיק, זה המידות הרעות שלך, תיזהר מהם. הם יכולות להזיק לך, הם יכולות להזיק לאחרים. זה התחושה. ותנועת החסידות היא הפוכה. תסתכל על הטוב. הטוב מאיר, הטוב מפתח, הטוב מגביע. והפסוק אומר, סור מרע. אל תסתכל על הרע. עשה טוב, תסתכל על הטוב. זה יותר אהבה, התמקדות בטוב. האמת שאנחנו בנויים משני הופכים. עיקר המקום אנחנו צריכים לתת לאהבה ולחיובי וליש, אבל צריכים להזכיר לעצמנו פה ושם גם ממה להיזהר. זאת אומרת, אני שומע אותך אומר שמצד אחד הסור מרע הוא למען נעשה טוב. מצד שני, אני לא יכול באמת לעשות טוב אם לא קודם סרתי מרע. אני צריך, נניח, אם אני רואה שאני לא יכול לטעת את העץ, אם יש שם דברים שלא מאפשרים לגידול, אני חייב לסכל את האדמה, ואחרת לא יועיל. עשיתי, רציתי טוב, אבל הוא לא גדל טוב. כן. אני צריך קודם כל להוציא את העשבים השוטים, ולהשקיע בזה כל הזמן, לעשות סור מרע כדי שאני אוכל לעשות טוב. ואיך אני עושה את זה אחר כך בתוך עצמי? אנחנו תמיד חוזרים לנושא של חינוך וחינוך עצמי. איך אני בעצם, כמו שאתה אומר, לימודי האדם, איך אני... לומד כבר מגיל צעיר כילד, כמו הנכד שלך, עדיין כשזה עוד ברמה של אילוף, כשההורים מאפשרים לו להתחיל לזהות בתוכו ולשנות ההוויה שלו. כבר, עדיין שאין לו מושכלות, הוא עדיין לא מבין את זה לגמרי בשכל, אבל הוא כן קיבל השראה מההורים, מהאופן שבו הוא ראה את ההורים, עובדים על עצמם ומדברים על איך הם עובדים על עצמם. כן. כן, זה חשוב. יש איזה שיחות בזוהר בין החבר'ה על הנושא הזה של איך אתה עובד, המכשולים הפנימיים שלך, איך בזכות חברותה, איך בזכות מישהו, כלומר אני לא רואה את החלק הזה שלי, אבל אני יושב עכשיו עם אבי, והוא יכול להראות לי את החלק הזה, ואני יכול להראות לו. כן. והחלק הזה בבתי ספר, שדווקא למידת עמיתים שבו כל אחד עוזר, לצד השני להכיר את האדם שהוא. בישיבה, שבו אנחנו במקום ללמוד רק, אוקיי, שניים אוחזים בתלית. בוא אתה תעזור לי לעשות עבודה פנימית, ואני אעזור לך. במקום רק לדבר על הרעיונות למעלה, בוא נעשה את זה, תספר לי על הקושי שלך, ואני את שלי. והמורה ילמד איתנו את זה, יוכל לתת לנו השראה איך הוא מתמודד עם זה, וזאת תהיה צורת הישיבה. ככה זה צריך להיות. אבל זה לא קיים. הרבה סיפורים אישיים. יש חרדתיות גדולה מאוד מחשיפה. זאת אומרת, זה לא קיים לא בין בחורים ולא בין רבנים. אז זה כמעט לא קיים, זאת אומרת... לבוא ולקחת את הגמרא ולהוריד את הדברים ההלכתיים לחיים ולמסע הנשמות, זה צריך לימוד
ותרגול, וזה חסר מאוד שם. מאוד מאוד חסר. אני יכול להרגיש את הכאב שלך על זה. או את ההבנה העמוקה שבלי זה, בלי מהפכה מאוד גדולה שם, בלי כמה אנשים אמיצים מספיק, כדי לצאת מהפחדים האלה ולנהל דיאלוג כזה, ואולי לצלם אותו ולהשרות אותו, שאולי מיועדים רק לקהל מאוד אזוטרי מסוים, אתה לא יכול אולי לחשוף את זה לכולם. אבל שכחלק מלימוד הצורה הזאת, אם אני רואה שני גדולי תורה, רבנים, מדברים ביניהם ודברים אישיים וכולי, וזה מיועד רק לקהל מאוד מצומצם, אבל זה שיעור. זה שיעור, אני רואה את זה ביניהם. כן. שהם מדברים, והוא אומר, יש לי קושי ואהבת לרעך כמוך, אני לא סובל אותך. ואני אסביר לך גם למה. והוא, זאת אומרת, פתאום אנשים שומעים אמת. זאת אמת. אומר, שומעים אנשים אומרים אמת, לא לרעיון. אלא הוא אומר את האמת, זה מה שאני מרגיש כרגע. בוא תעזור לי, אני רוצה להיצמד לערך האוניברסלי הזה. ואני מצטט אותו, ואני אתן לו הרצאות, ואני אגיד מה אמר על זה הרמב״ם, ומה מה כתוב בתומר תורה. יופי. אבל איך אני חי עם זה? כן. ואז אני גם דוגמה ומופת והשראה לתלמידים שלי. כשהם רואים אותי נאבק. כך צריך להיות. זה כל כך נכון. כך צריך להיות מה שאתה אומר. אני כל כך שמח שבינינו אני מרגיש. כן. יש הרבה מאוד פתיחות. אהבה לנושאים האלה, התעניינות עמוקה בנושאים האלה. כן. רצון לשבור את המחיצות ואת הפחדים בדבר הזה. אני זוכר. כיוון שאני לא למדתי את הזוהר, תמיד קצת דברים על זה, ואני הדיוט מוחלט בדברים האלה, ובאתי אליך, ואנחנו באים לשמוע שיעורים, כי אני מרגיש שאנחנו ננגעים ברובד על שכלי. כן. על שכלי. יש הרבה הבנות שכליות, שזה חשוב, אבל מה שאותנו מעניין זה תמיד משהו שהוא מעבר לזה. קצת באומנות, כמו באומנות, שאתה שומע שיר, ואתה אומר, אוקיי, אני אבין, בוא ננתח נערה במשקפיים, זה לא זה. זה רק אם פתאום תגיד, אני זוכר, הייתה מישהי והרגשתי, או מישהו, שאני מרגיש שיש בינו, ביני לבין הילד שלי, יש כל זמן זכוכיות, זה מטריף אותי. מה עושים על הדבר הזה? אז רק האמיתיות, לכן דרך אומנות, מגיעים לזה במישור אחר שהוא נורא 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 חשוב. אני חושב שהרבה דווקא החלקים האומנותיים שישנה בתלמוד, כל עולם האגדה, הוא נורא חשוב לכם. כן. שהוא לא רק הלכה, לכן זה שם יש איזון, אבל אני מתאר לי שהרבה פחות עוסקים בזה. לא יודעים איך לעסוק בזה. בגלל ש הכל כתוב בשפת קוד. ואת הקודים האלה צריך לפצח. ובכדי לפצח את הקודים האלו, אז אתה צריך להיות בעל עבודה עצמית. ככל שאתה יותר עובד על עצמך ויותר כנה עם עצמך, אז הקודים האלו ייפתחו לך. ואם לא, אז הם יישארו סגורים. אי אפשר לגנוב אותם. אז הכל נכתב בצורה כזאת שרק לפי ההתרוממות של האדם, העניינים ייפתחו לו. אני חושב שההנגשה היא לא יכולת טכנית, אלא היא מצב נשמתי. זאת אומרת, אם אתה אדם שעובד על עצמך, אז העניינים נפתחים, ואז ממנה זה נהיה מאוד פשוט. אחרת זה סגור. אז זה לא יכולת טכנית. לא יכולת. זה מצב נשמתי. ממש. אני זוכרת באותה שבת בקריאת יאיר, שהיינו בשיעור בבוקר, ב5:30-6, שאתה דיברת על התת שלא על מנת לקבל וכו'. ואני מסתכלת מסביבי, ורואה נשים וגברים שהיו בצד שני, ואתה מדבר על זה, ומדבר אם נדבוק ואם נרגיש, אנחנו צריכים להרגיש באמת שאנחנו ואני, מה שעולה בי זה, ואם אני לא מרגישה, המקום שאומר, ואם אני לא, ושיש לו מקום, וככה הסתכלתי, ואמרתי לעצמי, אף אחד לא תוהה, לא עולה בו מחשבה שעכשיו הרב מדבר, אבל הוא בכלל לא מרגיש את הקרבה הזאת.
להפך, מה שעולה בו זה המקום שאומר, אני לא מרגיש שאני רוצה, שאני יכול, שאני מסוגל בכלל להבין על מה אתה מדבר. ואני זוכרת שכשאני אמרתי את זה, אז אתה אמרת, הנה, עכשיו זאת אמת. זאת אומרת, הרגע שמזהה את המקום שבו אני בגילוי לב על משהו שאני, כאילו חולשה, שנחשב משהו כאילו, והחולשות האלה, הם המקומות שמתקיימים רק כשאתה, כמו בספר שאתה נתת לי, ואני קוראת שוב ושוב, ואני כותבת לעצמי, וזה המקומות בהם אתה בגילוי לב על עצמך, ובמקביל אתה בתיקונים שאתה עושה תוך כדי, בחיבוטי הנפש, עכשיו, איך זה יעבור אם לא בדרך כזו? כמה לימוד שכלי יכול להיכנס, כשנקודה אחת של סיפור פשוט, שבו אתה אומר, כמה הצטערתי שהרבצתי לאחי כל כך הרבה. האופן שבו לא משנה זה יוצא משם, זה לא יכול לא לפגוש ולא לעשות משהו עמוק. אז הכמיהה היא שכולנו נסכים להיות כאלה פתוחים, גלויים. מה כבר הדבר הכי גרוע? איזה נזק ייגרם לי אם אני אספר על מה, איך יראו אותי, מה יגידו עליי? זה משהו צריך לחשוב עליו. למה כן. הוא לא קורה? כן. אנשים הם בחרדה, הם חושבים שאם הם יחשפו את עצמם, הם יכולים להיות פגיעים הרבה יותר, יזהו את נקודות החולשה שבהם, ואז יכולים להתקיף אותם בנקודות הללו בדיוק, ולפגוע ולהזיק. כן, כל כך עצוב. כל כך עצוב, כי איבדנו אמון. זהו. אני חושב שבשפה של תקשורת מקרבת, הם צריכים לזוז. שלוש ורבע. שלוש ורבע? צריכים לצאת, פעם שעברה איחרתם. אז נדבר בפעם הבאה, למה כל המגזר החרדי במיוחד, כמו שאני שומע איתך, יושב בפאב. מה זה פאב? פי א' ב', ושמרגילים אותי להיות בפחד, או באשמה, או בבושה. פי א' ב'. וכל דבר אני אומר, אוי, זה מגיע, עוד, זה אני יושב, עוד, זה אני מתבייש. ואז אני לא יוצא משם. נכון. אז זה יהיה אולי בהמשך השיחות שלנו על חינוך עצמי. כן. ועל להוריד את הזגוגיות והמשקפיים. כן. תודה רבה. שמחה. תמיד מרגע. חשבתי שעלתה בי מחשבה שאולי מה שפזית כותבת, אולי תשמר את זה בצורת שיר. לכתוב בעצם שיר שקשור לתכנים האלה. לתכנים האלה. אתם מדברים ביניכם. וכאילו לכתוב את זה בצורת שיר. כי זה מחלחל אחרת, שיר עובר מאוד... זה אתגר מאוד גדול, איך מעלים רעיון, באופן שהוא יהיה זורם ואורגני, לא מודבק מאיזה תלעים, אלא שזה... כן. זה מוזה, זה מתוך השראה. כי אתם מדברים ביניכם. כל הזמן. ואתם מסונכרנים ביניכם. לגמרי. אני בטוח שזה יבוא בצורה טבעית. תודה על ה... זה נראה לי חזק. על ההצעה. כן. ננסה לחשוב ממה ואיך. אולי באמת ביחד. שירים זה לא הצד שלי, אבל אתה... אני יכולה לכתוב רק טקסטים, לא... כן. אבל זה... כן. אתה הולך עם מה שאמרנו על הכוח של האומנות. כן. להעביר מסרים שמעל... מה זאת אומרת? את לא התחברת לשיר שהוא שם? מאוד, אני לא יודעת. יובל פשוט כותב שירים. את כן מתחברת לזה. מאוד, מאוד. זאת אומרת שאת לא... אני לא כותבת. המיומנות של הכתיבה... משקלים, חריזה. לכתוב שיר זה מאוד לא פשוט בעיניי. אומנות שלמה של כתיבה. אבל השיר ששרת, על נערה במשקפיים. גם השיר ששלחת לשולי רד. כן. שכתבת. כן. אז הוא הלחין את זה? הוא עבד על זה? אני לא יודע. אני לא יודע, אני שלחתי לו והוא אמר לי, הוא החזיר לי חזרה שזה מאוד מרגש. נכון, באמת מאוד מרגש. כן, אבל אני לא, הוא אדם עם כל מיני פרויקטים, אני בטח לא ילחץ אותו שיהיה, אם הוא ירצה, שיעשה עם זה מה שהוא רוצה. אבל אני רק חושב שדברים באים מתוך הנשמה, אז זה הדבר הכי חשוב. זאת אומרת, פחות...
העניין של המשקלים והחריזה וזה. נכון, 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 נכון. כן. זה גם מיומנות להתאמן בה ואז לעורר את הנשמה. כשאני אומר, אני עכשיו הולך לכתוב, אני לא מחזיק בראש. אם זה כן יהיה בחרוז או לא, אני פשוט רוצה לתת, אז זה מעורר אותה. רוצה לתת ביטוי. אפשר אחר כך לשייף את זה, כי לא כל שיר מתאים להלחין אותו. נכון. זה כמו פסל שלא אסור להלביש אותו. טובים, זה ככה צריך להיות. טוב, להתראות. תודה רבה. להתראות. ניפגש בערב. כן.